יש משהו בכדורגל הישראלי שמאוד מאוד חורה לי וראיתי את זה. אני אישית הרגשתי את זה במשחק האחרון, גם של מכבי חיפה נגד ביתר, ובהרבה משחקים בעבר, יש הרבה קבוצות שבמרכאות מצטיינות בנתון הזה שאני הולך להראות לכם עכשיו, שזה נתון האגואיסטיות, אני קורא לזה. נתון שבו כל שחקן בליגה הישראלית מנסה להיות גיבור בלי לנסות לחשוב על הקבוצה שלו. אין את האקסטרה פס, אלה נילי גלר, תודה רבה שהצטרפת. אין את האקסטרה פס בזמן הנכון, ורק מהמחזור האחרון הבאתי דוגמאות מאוד מאוד בולטות לסיטואציות שבהם שחקנים היו חייבים לתת את האקסטרה פס ולא נתנו. אז אני קודם כל אתחיל, הסרטון כרגע הוא על מכבי חיפה נגד ביתר, אבל אני אתחיל דווקא מסרטון אחר. אני אתחיל דווקא מקטע אחר, מקטע של הפועל חדרה נגד הפועל כפר סבא. סבבה, זה סיטואציה שבה רואי זיקרי עומד, כמו שאתם יכולים לראות, מקבל כדור עומק מצוין, שמעמיד את הפועל חדרה, שני החלוצים שלה, אם אני לא טועה זה פוצ'יבה פה, ואת זיקרי לבד מול איתמר ישראלי, כששני הבלמים מאחורי קו ההתקפה. באמת כדור עומק שחתך את ההגנה של הפועל כפר סבא. זיקרי נותן כאן כדור ראשון, באמת כדור טוב. כדור חכם, זה מה שצריך לעשות, זה לפחות על פי הספר, זה מה שצריך לעשות בדיוק בזמן. פוצ'יבה לא מצליח להשתלט על הכדור כמו שצריך. מניח שכולכם גם ראיתם את החלק הזה, בועט את הביתה הראשונה, בועטים ביתה שנייה, ואז שימו לב לסיטואציה הזאת. מגיע מצב שבו יש לנו כאן את רוי זיקרי, שקודם כל אני אחזיר טיפה טיפה אחורה, ואני אגיד שדבר ראשון, בלי להעביר יותר מדי ביקורת, אבל אני חושב ש... חלוץ יכול, לא אומר חייב, אבל יכול לבנות מהסיטואציה הזאת, יכול לבעוט בנגיעה ולסיים את המצב הזה כבר ברגע הראשון. זיקרי מנסה להשתלט על הכדור. שימו לב לסיטואציה, יש לנו כאן את הבלם אחד של הפועל כפר סבא. כל החלק הזה, כל הצעד הקצר, פנוי לגמרי, פנוי לגמרי. אמנם נכון, זה אידיאלי אולי לשחקן ברגל שמאל, לבעוט לארוך או לא יודע מה, אבל בארוך יש שני שחקנים שחוסמים את הפחות או יותר את הזווית. יש לנו כאן את כל הקצר שפנו. אם הוא היה מגלגל בפס כדור לפינה הקרובה, כדור נכנס פנימה ויש שער וכולם שמחים, הכל טוב. אבל יותר מזה, שימו לב לשחקן כאן שעומד לבד, לבד, מתחנן לכדור, אבל זיקרי עוצר את הכדור, מתמהמה, חושב, עוצר, מתמהמה, חושב, ומחליט שהדבר הנכון, במקום למסור לשחקן פה שלבד, לבד מול שער שלם, לבעוט את הביתה הלא נוחה הזאת, הגוף לא מסודר מול השער כמו שצריך. השחקן של כפר סבא, הבלם, כבר הספיק לצאת החוצה, לסגור עליו את הזווית. שימו לב מתי הוא קיבל את הכדור, איפה השחקן של כפר סבא היה, בכלל בתנועה לצד השני. שוב, מחליט לסובב את כל הגוף שלו, כשברור כבר לשחקן של כפר סבא שהוא הולך לבעוט לשער, כי הוא כבר סיבב את כל הגוף שלו לכיוון. פה, אני לא יודע מי זה, אני מניח שזה פוצ'יבה, אני לא זוכר מי, אבל מחכה, זועק לכדור, וזיקרי בכל מקרה מחליט שהוא בועט לשער, והכדור הזה הולך החוצה, כי עד אז כבר הבלם של כפר סבא סגר את כל הזווית, ולא היה נשאר לו שום דבר לעשות. החלטה חלשה מאוד של זיקרי, אבל זה בסדר, הוא הרים יד, אמר סליחה, טעות שלי. מה שהוביל לעוד סיטואציה בדקה 80 ולא זוכר, 86, שבה זיקרי מקבל כדור, שימו לב, באחד על אחד, אחד על אחד מול איתמר ישראלי. הפעם בניגוד לסיטואציה הקודמת, שבה אם אני חוזר לתחילת המהלך, איתמר ישראלי, שימו לב, הוא נמצא, הוא חוזר אחורה לכיוון השער. זאת אומרת שהוא לא יוצא לכיוונו של זיקרי. פה, בסיטואציה הזאת, איתמר ישראלי בבירור יוצא לכיוונו של זיקרי. שימו לב כאן. אוקיי? ופה יש שחקן פנוי לגמרי. פנוי לגמרי מאחורי זיקרי, בבירור אפשר לראות את זה. גם זיקרי ראה אותו, אני אראה לכם את זה תכף. רואים בזווית של העין שהוא רואה אותו. אבל הפועל חדרה מובילה 2-0 וזיקרי החליט שהוא רוצה להיות הגיבור. זה חלילה לא ביקורת ספציפית לזיקרי, כן? אני חושב שזיקרי אחלה שחקן, ויש הרבה מאוד שחקנים שהיו עושים את אותו דבר. אבל שימו לב, הוא מתקדם קדימה, הבלם כבר סוגר עליו. פה יש שחקן לבד לגמרי, לבד לגמרי, שאם הוא מוסר לו את הכדור לאזור הזה, קדימה, לתוך התנועה שלו, כל מה שנשאר לו זה רק לגלגל לרשת חשופה. שער הכי קל שיכול להיות. שני בישולים שזיקרי יכל להשיג במשחק הזה, במקום זה שני החמצות ענק. והכדור הזה הוא הולך לבד והכדור הזה הולך החוצה. תכף אני אראה לכם גם את ההילוך החוזר, ופה הוא כבר לא מרים את היד אלא הוא קובר את הראש באדמה כי הוא מבין מה הוא עשה לא נכון.
שימו לב בהילוך החוזר, שימו לב לזה, השחקן בבירור מאחוריו, זיקרי בבירור רואה אותו, יש לו רגע שהוא מזיז את הראש טיפה לכיוון, הוא בבירור רואה שיש שחקן יחד איתו, והוא מחליט שהוא רוצה לשים את השער והוא לא רוצה למסור את הכדור הזה. זה דברים שיכולים לשגע אותי בכדורגל הישראלי, שזה... הוא חושב ישר על איך הוא רשום בעיתון, והוא חושב ישר על איך הסטטיסטיקה שלו מתנפחת, ואיך החוזה שלו מתנפח, כי היה רשום לו עוד שער ברזומה שלו. והטיפשות היא לא אצל השחקנים, הטיפשות היא אצל התקשורת שמנפחת שחקנים שיש לה מספרים גדולים סתם. הטיפשות היא אצל התקשורת שמנפחת שחקנים שמעדיפים לבעוט על פני מסירה בזמן הנכון. הטיפשות היא אצלנו, היא לא אצלהם. הם עושים את העבודה שלהם, והעבודה שלו זה לעשות גולים, וזה מה שהוא ניסה לעשות. לעומת זאת, בואו נעבור למשחק של ביתר ירושלים נגד מכבי חיפה. כאן יש סיטואציה, היא קצת, שמתי אותה קצת בסלואו מושן, של שלומי אזולאי, לאבדיל, כן? יש כאן שלומי אזולאי, שנייה, אני אעצור את המסך, ששימו לב, יש שלומי אזולאי רץ לבד מול ג'וש כהן, כשבינתיים יש כאן רביעייה של שחקני ביתר, שעולים להתקפה, זה קונטה, פלומה, ואם על אותו חנן ממן, שרצים יחד איתו, מכבי חיפה סוגרת טוב מאוד את הריצה הזאת. ההגנה של מכבי חיפה מבינה מאוד מאוד מהר שעדיף לה ששלומי אזולאי ירוץ לבד מהעמדה שבה הוא נמצא, מאשר שהוא ימסור את הכדור לאחד השחקנים ולהשאיר אותם פנויים, ולכן אם אני לא טועה זה אופרי הרד כאן ששומר אזורית לאורך כל הדרך, שימו לב, מהרגע שבו הוא מבין ששלומי אזולאי רץ לבד, הוא שומר אזורית ומונע ממנו למסור את הכדור, את המסירה הקלה. שלומי אזולאי מתקדם, ולא נשאר לו שום דבר מאשר לבעוט. ופה זאת ההחלטה נכונה. פה זאת ההחלטה שצריך לקחת, כי כל שאר קווי המסירה סגורים. קונטה סגור, פלומה סגור, ובטח שחנן ממן, וזה מסירה לא פרקטית בכלל. בין היתר בזכות הסגירה של שחקני מכבי חיפה שחזרו בזמן להגנה, ובגלל הריצה, הסוג של לא נכונה של שחקני ביתר, שמילאו את החלל הרק בצורה... שדי סגרה על שלומי אזולאי, ולשלומי אזולאי לא נשאר לעשות שום דבר אלא לבעוט ביתה, שפה זאת החלטה נכונה. הביתה אמנם הלכה די לידיים של ג'וש כהן, להתיע את הצחה להיבעט על הרצפה, והמצב הזה בסופו של דבר נגמר ללא שער. אז זה דוגמה למצב שבו שחקן צריך לבעוט. אבל בואו נמשיך עם המשחק של מכבי חיפה נגד ביתר ירושלים. שימו לב, דיברתי איתכם לפני כן, אמרתי לכם על שי קונסטנטין שהיה רגע אחד במשחק שבאמת תפסתי את הראש ואמרתי מה הוא עושה? זה הרגע. ביתר ירושלים יוצאת להתקפה מתפרצת. אלירן עטר עם הכדור. שימו לב שיש כאן רביעיית שחקני התקפה של ביתר ורביעיית שחקני הגנה של מכבי חיפה, כשכמובן השחקן החמישי פה יחד עם השופט לא רלוונטי. יוצאים להתקפה. 4 על 4. שתי שחקנים מכבי חיפה נמצאים מאחורה, 4 שחקנים של ביתר ירושלים נמצאים מקדימה. אם אלירן עטר מוסר את הכדור פה לשחקן שמתחתיו, הוא כנראה יאבד אותו. אם הוא מנסה למסור אותו לכאן, הוא כנראה יאבד את הכדור. פה זה חנן ממן ופה זה פלומה. אם הוא מוסר אותו ימינה, שזאת ההחלטה הנכונה, הכי נכונה שיכולה להיות, נפתחים זוויות מסירה חדשות. וזה בדיוק מה שהוא עושה. מוסר את הכדור לשי קונסטנטין. שי קונסטנטין, שימו לב, בינתיים חנן ממן מבוקה כאן, או לא יודע מי זה, לא יודע את מי לשמור, הוא כל ההגנה של מכבי חיפה בכאוס, ההתקפה מתפרצת מצוינת של ביתר, גם המהלך שלפני כן היה מצוין. קונסטנטין מחליט שמכאן, במקום להעביר כדור רוחב לממן שנמצא לבד, כל מה שהוא צריך לעשות זה לדחוק את הרגל ולשים את הכדור ברשת, ואם הכדור מפספס חלילה את חנן ממן, יהיה לו פה את פלומה בצד השני בקורה הרחוקה שגם כן יוכל לדחוק את זה פנימה, הוא מחליט שזאת הזווית הנכונה לבעוט ממנה לשער ובועט את הכדור, אלוהים יודע לאן. חנן ממן מן הסתם כעס עליו, ובצדק, ותכף אתם תראו גם שוב בהילוך החוזר, את הזווית עצמה שנפתחה לחנן ממן. שימו לב, באמת ש... אלירן עטר עושה את ההחלטה הכי נכונה שהוא יכול לקבל. מוסר את הכדור בזמן. קונסטנטין, שימו לב, חנן ממן לבד. רק לתת כדור חזק על הקרקע, וכל נגיעה הכדור הזה הולך פנימה, וזה 2-0 לביתר ירושלים. לעומת זאת, החלטה גבולית אחרת במשחק הזה, שהייתה של מכבי חיפה, בדקה ה-70. התקפה
שהתחילה טוב אצל דולב חזיזה, מגיעה אחרי נגיעה של צ'רון שרי ליובל אשכנזי, שמול השאר בוחר, שימו לב גם כאן בסיטואציה הזאת, הוא ננעל מוקדם מדי, הוא ננעל על הביתה. שימו לב שיובל אשכנזי ברגע שהוא מתחיל להם לשאר, מה קורה לגרצ'קין כאן? גרצ'קין הוא השחקן האחרון של, בהגנה של ביתר בצד התחתון. זאת אומרת, פה למטה אין עוד שחקנים לביתר ירושלים, ויש למכבי חיפה שני שחקנים כאן. יובל אשכנזי יכול להרים את הראש, לתת את האקסטרה פס ולשים את סינתיהו סלליך לבד, לבד לגמרי, מול איתמר ניצן, וכנראה להשוות את התוצאה. העניין הוא שההחלטה שלו היא לאו דווקא ההחלטה הכי רעה, כי מצד שני, יכול להיות שהוא גם היה מאבד את הכדור אם הוא מנסה למסור את המסירה הזאת. יש מצבים שבהם חייב למסור, ויש מצבים שבהם לא חייב למסור. זאת סיטואציה שבה, אם הוא עיוות, אני חושב שאף אחד לא ייחס עליו, כי הביתה היא מ-18 מטר בקו ישר מול השער, ובוא נודה באמת, אם הכדור הזה היה הולך טיפה למטה, אין לי תמר ניצן שום סיכוי לעצור ממרחק כזה, בעוצמה כזאת את הכדור. אבל שוב, שימו לב, אני חוזר טיפה שנייה אחורה בריפלי, שימו לב להגנה של ביתר ירושלים. שימו לב, יש כאן 5 שחקנים של ביתר ירושלים, לעומת 6 שחקנים של מכבי חיפה. אתם רואים כאן 3, וברגע שאני מזיז כאן את המסך קצת, אתם רואים את השישי. זאת אומרת שלמכבי חיפה יש יתרון מספרי. סבלנות בהכרח תוביל למצב טוב ושחקן חופשי שיכול להגיע למצב של 1 על 1, או למצב של בעיטה טובה, שזה מה שיובל אשכנזי עשה. שימו לב, שחקנים של ביתר פשוט לא ירדו להגנה. נוצר מצב שחקן ההגנה כאן של ביתר ירושלים מחליק, נחזיר את זה אחורה, מחליק. צ'רון שרי מושך אליו עוד שחקן, מושך אליו את קונטה, שהוא עוצר את הכדור ונותן פס מצוין, באמת, בדיוק בזמן ליובל אשכנזי. שחקנים של ביתר ירושלים, אתם יכולים לראות אותם ברקע, לא יורדים להגנה. יש כאן 4 שחקנים של ביתר, ועוד אחד שפשוט לא נמצא בפריים, אבל נמצא איפשהו פה מצד ימין. ויובל אשכנזי מחליט שהוא בועט לשער. החלטה לא טובה, לא רעה. אני אישית יותר אוהב את האקסטרה פס לסלליך, כי סלליך, לפי דעתי, זה מצב הרבה יותר טוב. מבחינת אחוזים זה מצב שנכנס באחוזים הרבה יותר גבוהים, אבל אשכנזי החליט מה שהחליט, והשאר היסטוריה כמובן. נעבור הלאה. בדקה ה-91. שוב אני עובר להתקפה מתפרצת של ביתר ירושלים. פרדי פלומה, שהכנסנו לנבחרת המחזור ממש לא מזמן, רץ לבד מול... שימו לב, 3 שחקים של ביתר ירושלים... שדיברתי על מחלת האגואיסטיות, בדיוק על זה אני מדבר. בדיוק על זה אני מדבר. 3 שחקים של ביתר ירושלים. יש כל כך הרבה אפשרויות מה לעשות. האפשרות הכי נכונה היא למסור כנראה את המסירה הקצרה לכאן, ואז להביא רוחב, השחקן עומד לבד מול השער ומגלגל את הכדור לרשת. במקום זה, פלומה החליט שהדבר הנכון לעשות, הוא כבר משך את הבלם שלו, הבלם איתו, אין נבדל, לא בימין ולא משמאל. אפשר להכניס כאן כדור עומק שמעמיד פה שחקן באחד על אחד מול השוער, ואפשר להכניס כאן כדור שמעמיד שחקן אחר באחד על אחד מול השוער. במקום זה הוא מחליט שזאת הביתה הנכונה. כשיש 2 רגליים של שחקני חיפה באמצע, שיכולות להפריע לו, כשהוא לא יכול לבעוט לקצר, הרי... שחקן ההגנה כאן חוסם את הקצר, הוא חוסם בגוף שלו את הזווית בעיטה לקצר בגלל שפלומה ימני, וג'וש כהן כל מה שנשאר לו זה להגיב למה שקורה ולקחת הכדור. הכדור עדיין לא פשוט, זאת בעיטה טובה, אבל מבחינת אחוזים הבעיטה הזאת תיכנס באחוזים הרבה יותר נמוכים מאשר מצב שבו הוא מוסר כדור ימינה או מוסר כדור שמאלה. ג'וש כהן עודף את הכדור נהדר לקרן, החלטה לא טובה של פלומה, שאומנם שיחק מצוין, אבל זה בדיוק האקסטרה כדררת, אקסטרה דריבלים, אקסטרה יכולת אישית שכל אחד רוצה להוכיח מה הוא שווה. מצב נוסף, אני עובר למשחק של הפועל תל אביב נגד קריית שמונה. בואו שנייה רגע, אני ארחיב את המסך. כן, אז יש כאן כדור ארוך של מרווין פירסמן, שמוצא את עומר דמרי. עכשיו שימו לב, אני אחזיר טיפה אחורה. בכל מקרה, לא משנה מה, המצב הזה, זה הרגע שבו פירסמן מוסר את הכדור. אתם תראו שלא משנה מה, דמרי בכל מקרה היה בנבדל. ככה או ככה השער הזה היה נפסל במידה והיה נכנס. אבל דמרי קיבל את הכדור. סבא? הוא נמצא כרגע, לא רואים את זה כרגע לדעתי במסך, הוא נמצא באחד על אחד מול השוער, כשפה מצד ימין יש שחקן של הפועל תל אביב פנוי לגמרי. הוא מחוץ למסך, הוא לא נמצא למסך, אבל פנוי לגמרי, הוא תכף יופיע. דמרי רואה אותו, אתם תראו את זה תכף בריפלי, רואה אותו ומחליט, אני בועט לשער לבד.
מלא היה בועט, ברגע שאתה מחליט כזאת, אפשר לראות את השוער כבר מנסה לקחת הפינה הרחוקה עוד לפני שדמרי, דמרי הרי פותח את עצמו, את הגוף שלו לכיוון הפינה הרחוקה. אתם רואים את הגוף נפתח לכיוון הפינה הרחוקה, השוער מזהה את זה, ישר מתחיל לעשות את התנועה לכיוון הפינה הרחוקה בשביל לסגור אותה. זאת אומרת שכל הפינה הקצרה סגורה, שזה הביתה היותר קשה מהעמדה הזאת, ושימו לב כאן השחקן של הפועל. פה זה לא נראה המסירה הכי אידיאלית, למרות שעדיין אתם יודעים למסור לאזור הזה, ואין סיכוי שהשוער מעמדה כזאת מצליח להגיע לכדור הזה, או אף שחקן הגנה מצליח לעצור את המצב הזה. אבל במקום זה, ביתה חלשה אל האמצע, אל הרגליים של השוער, חלש מאוד. לדעתי זה בוזגלו שם שרץ. תכף אני אראה לכם בדיוק את ההילוך החוזר. שימו לב, לבד לגמרי. השחקן הגנה אפילו לא קרוב אליו. אפילו לא קרוב. דמרי, נחזיר שנייה אחורה בריפליי. שימו לב לתנודה של הראש שלו שמגיע. שימו לב לזה, הוא עוצר את הכדור. הוא מסתכל, אתם רואים את זה? שימו לב, הראש שלו מסתכל ימינה. הוא רואה את בוזגלו. הוא רואה אותו כאן. ועדיין מחליט לא למסור את המסירה הכי קלה ועדה. האסיסט הכי קל שיהיה לו בקריירה, ולתת לבוזגלו שער מהקלים שהיו לו בקריירה, שבגדול היו סתם, לא יודע, לא יודע, אין לי איך להסביר את זה. וזה הכי הכדורגל הישראלי, זה הכי מסמל לטעמי את הכדורגל הישראלי. הקבלת החלטות החלשה ברגעי האמת. אני תכף גם מסתכל בצ'אט לראות מה אתם רושמים, אני מעניין אותי מאוד לראות מה דעתכם בנושאים האלה. מצב אחרון שבוא נדבר עליו, זה מהמשחק של בני יהודה נגד ממסם אשדוד. עומר זנתי, מקבל את הכדור, חוטף את הכדור בחצי של בני יהודה, יש כאן שלושה שחקנים של בני יהודה, שני שחקנים של אשדוד שיורדים להגנה, אבל עוד שני שחקנים של אשדוד שנמצאים מאחורה. זנתי לא מצליח לרוץ עם הכדור מהר, לא מצליח להשתלט על הכדור כמו שצריך, וברגע שהוא מצליח להשתלט עליו, המצב כרגע שהוא הגיע אליו, היה לו קשה למסור את הכדור לפני כן, ואני יכול להבין את זה. בסיטואציה הזאת הוא עדיין באחד על אחד מול השוער, אין לו איזשהו שחקן באמצע, אז הוא מנסה לבעוט. בסדר, אפשר להבין. הביתה הראשונה נבלמה, השוער ומחוץ לשער, יש פה שני שחקנים פנויים, פנויים לגמרי. הוא עשה את ההטייה וניסה לבעוט גם מפה, שוב פעם. הכל לבד, הכל לבד, אין שוער בשער. צ'יפ קטן לצד השני, וכל נגיחה, כל כדור שהולך לכיוון המסגרת נכנס. ופה, הוא יכול לראות שיש לו שני שחקנים, אבל הראש למטה,